שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-21 לנובמבר 2015. יום בסך הכל עם אנרגיה מאוד חיובית, הירח בזווית משולשת לציר הדרקונים. נותן ככה איזושהי זרימה מאוד נעימה ליום הזה. הירח נמצא על זנב הדרקון בדגים, מה שמעניק ליום הזה גם נופח מאוד רוחני, יצירתי, רגשי ורגשני ורומנטי. זה יום מצוין לקחת אותו באיזי, לתת לו לזרום, לא לרדוף אחרי השעון. יש משהו מאוד ליטרגי ביום הזה, אנרגיה מאוד עצלה כזאת שמגיעה לשיא שלה בערך ב-5 אחרי הצהריים שעון ישראל. אז באמת take it easy, זה יום נפלא להיות בו בטבע, זה יום נפלא להיות בו אפילו רק בבית או סביב אהובים, סביב משפחה, ובאמת ככה לנוח ולהטעין בטריות. מה שכן, מרקורי עבר לקשת אתמול בלילה, הוא מביא איתו תקשורת ורעיונות הרבה יותר פתוחים, הרבה יותר פילוסופיים, הרבה יותר אופטימיים, מחכימים, בעצם כולנו מחכימים, הרעיונות שלנו, המחשבות שלנו, אבל עם זאת, קשת גם קשור לצדדים אחרים, לצדדים שמדברים על האמת שלנו, על הדת שלנו, ועל מה שאנחנו מוכנים להיאבק למענו. כלומר, אנחנו כולנו עוברים גם איזושהי סוג של הקצנה בדעות שלנו ובדרשנות שלנו, ואנחנו צריכים להיזהר לא להיות צדקניים מדי. ובוודאי שבשבועות הקרובים אנחנו נמצא את עצמנו שומעים אנשים גם בסביבה שלנו וגם בכותרות נועמים באופן מלא פאתוס מדוע אנחנו חייבים לחשוב ככה וככה, או לפעול ככה וככה. וזה חשוב בשביל לקדם את האג'נדות שאנחנו צריכים לעבוד עליהן, אבל אנחנו צריכים גם להיזהר, כמו שאמרתי, מקצוניות יתר. אז שיפתח לנו שבוע נפלא, תצטרפו אליי מחר, תודה שהייתם איתי, להתראות.